הפלסטינים. הם מכריזים מלחמה על כולנו. מי שמבקש שהעם הפלסטיני יחיה בפחד מתמיד, רוצה שגם העם היהודי יחיה בפחד מתמיד. כשעם אחד חי תחת פחד, חי תחת טרור, העם השני לא חי חיים בטוחים. ואם לא נעצור את זה, גם את המחיר נשלם כולנו. את המחיר שמשלמים כבר היום עוד ועוד, בגירוש, בגזל ובדם פלסטינים. אני אגיד שממש עכשיו דווח על דבר שלא קורה בדרך כלל, על מעצר של חייל שהשתתף בטרור כזה, ומה שהוא עשה זה שהוא ירה על ילד בן 10 היום בכפר אל-מוע'אר. מפעל ההתנחלויות השיג בעשורים האחרונים הישגים עצומים. הם המשיכו לבנות מאחזים מחוץ לגבולות המדינה, תוך כדי שבתוך המדינה הם משכו את השיח רחוק יותר ויותר למחוזות של שנאה, של פחד, של גזענות ושל פשיזם. והם לא חישבו מתי הזמן הנכון להתמרכז ומתי הזמן הנכון לרצף. אני פה כדי להגיד, אנחנו יכולים לשנות את המגמה הזאת, אבל זה דורש אומץ. אומץ להגיד שתוכנית ההכרעה של סמוטריץ' ובן גביר היא האסון של כולנו. אומץ להתייצב מולם ולהגיד, עד כאן, לא ניתן לכם להעביר את העתיד שלנו. כשהאלימות כזאת משתוללת, מחפשים את השורש שלה ומשם עוקבים אותו. אם אנחנו רוצים דמוקרטיה, אנחנו חייבים לסיים את